סלחי לי, איך המשקה? מרענן. מה, מרענן כמו בפרסומות? כאילו את עכשיו בלב ים, ושיבוט הרוקד סביבך, ואז בת הים משפריצה עלייך מים, וכלבי ים, ספלש ספלש, ספלש ספלש! ואז בידיי! ככה מרענן? לא, פשוט מרענן. לביאות פלוס, פשוט מרענן. תודה לכל המשתתפים שבאו להתרענן בחוף של לביאות פלוס. לביאות, לגוף ולנשמה.